בוקר טוב חבר'ה, בפוסט שהעליתי אתמול מישהו שאל אותי, וזה לא פעם ראשונה שאני מקבל את השאלה הזו, מה הפלגינים, שלושת הפלגינים שאני הכי משתמש במיקסים שלי. אז אני אתן לכם אותם. ברור שיש פה מלא, אבל שלושה. הראשון, וזה בעיניי החובה בתוך רשימת פלגינים, זה ה-Waves SSL E-Channel. פעם הייתה לי את החבילה של ה-E-Channel, ה-G-Channel, ה-GQ ואת הקומפרסור. סופו של דבר אני שמתי לב שלא לא כזה אהבתי את ה-GQ ואת ה-G-Channel ואת ה-Bass קומפרסור נחמד, אבל לא הקומפרסור האהוב בעיניי. אז ה-SSL E-Channel הוא הפלגין שאני שם בדרך כלל כ-EQ באופן קבוע. אם כן אני צריך משהו נורא נקודתי אז אני יכול להשתמש במשהו אחר, אבל זה הראשון. למה אני לוקח אותו? כי הוא נשמע טוב, יש לי 4 ערוצים של, יש לי 4-band full parametric, יש לי קומפרסור, יש לי gate, expander, כל הדברים האלה, וזה פלאג שהוא מורכב, זה מעבר לסתם צ'אנל, כאילו הוא עובד בכל מיני צורות, זה חשוב לדעת להשתמש בפלאג ולדעת איך אפשר לנתב בפנים את הסיגנל, כאילו מי לשים ראשון ומי לשים, כאילו אפשר לשנות את הסדר. פלאגין השני האהוב אליי, קומפרסור עכשיו, זה ה-Wave Renaissance AXX. למה? כי הוא נותן לי מענה מיידי. אני שם אותו, מוריד את החשול, ישר אני מקבל את הסאונד חזרה לפנים, ופחת מדברים מסוימים, הוא עובד מעולה על גיטרות אקוסטיות, על חשמליות, הוא יכול לעבוד על טופים, על בס, שירה לא ניסיתי, וזה לא דווקא הוא שאני הכי אוהב מבחינת השירה, אבל חוץ מזה כינור, כל הכלים אקוסטיים תמיד הוא עושה פלאים על, על הערוצים האלה, והוא קל לשימוש, כאילו אין כלום עליו, כאילו תורידו את התחשול, תנמיכו קצת את המייקאפ גיין שלא ייכנס פשוט בדיסטורשן, וזהו, כאילו איזי, ממש לא צריך לשבור את הראש איתו. פלאגין השלישי שאני משתמש באופן קבוע במיקסים שלי זה ה-NLS בנדל, שזה NLS צ'אנל ו-NLS בס. פשוט הוא נותן לי סאונד שאני מאוד אוהב, וגם מבחר של שלוש קונסולות שונות, שזה קונסולה של SSL, קונסולה של EMI וקונסולה של ניב, 32 ערוצים של סיכום כביכול אנלוגי בתוך הפרו טולס. אז בסופו של דבר יש לכם 96 ערוצים בשלושה טעמים שונים, ואז אתם יכולים לשחק בין לבין, הוא עושה את זה עוד באופן אוטומטי, ברגע שאתם מעלים אותו שוב ושוב ושוב ושוב, אז הוא עובר כאילו לערוץ הבא, זאת אומרת זה לא פלאגין אחד שנשמע אותו דבר לאורך כל הערוצים, אלא כל פעם שאתם מעלים אותו מחדש בערוץ חדש, אז הוא הולך לערוץ אחר, שזה נשמע טיפ טיפה שונה, ומזה אתם פשוט מקבלים את הסיכום האנלוגי הזה, אני פותח את הדרייב חופשי, כל עוד שזה לא נכנס לדיסטורשן, יש קונסול שצריך להיזהר לא להיכנס לדיסטורשן איתם. אלה הפלגינים שהם בעיניי חובה בתוך כל המיקסים שלי. אז עכשיו אני שואל אתכם את השאלה, איזה פלגינים אתם משתמשים? מה הפלגינים, השלושת הפלגינים הכי הכי בולטים במיקסים שלכם? אז תענו לזה ואני אשמח לראות את התשובות. יאללה ביי.